תצאי ציונה! תצאי משם! תגידי כבר משהו, נו! אולי את צודקת ציונה וזה הכל באשמתי, רק תצאי משם, אה? אלוהים, למה את עושה מכל דבר טרגדיה? מה? אנחנו כבר לא יכולים לשבת ולדבר כמו שני אנשים תרבותיים? מה קורה פה? ציונה, מה את עושה שם? השתגעת לגמרי, אני נשמע התחרפנת על כל הראש, את מטורפת לגמרי, זה מה שאת. האישה המטורפת הזאת שסגרה את עצמה בפנים, האישה הזאת היא אני, והאיש הזה, התרבותי, זה שמתחנן שאני לא אעשה שום דבר טיפשי, האיש הזה הוא בעלי, תכירו. נעים מאוד, ציונה, אני מבקש שתצאי כבר. בלעתי המון כדורים, אופטלגין, וליום, ובן, מוסקול, ו20 כדורי אנטיביוטיקה שנשארו לי מהשפעת. תל חזק, מה? ציונה, תגידי כבר משהו. המתורבת כבר זמין אמבולנס. הם ישברו את הדלת. ציונה, מגן דוד אמרו שהם צריכים להגיע בכל רגע. הם ישברו את הדלת. תגידי משהו. לפחות תני איזה צרחה, שאני אדע באיזה מצב אני עומד. אני נשבע לך, ציונה, שעכשיו אני יוצא מהבית הזה, ויותר אני לא חוזר. ציונה, לא את הצהובים! לא את הצהובים! אל תבלי את הכדורים הצהובים! הכדורים הצהובים! הם בשביל האסמה שלי! זה לא פעם ראשונה שניסיתי למות. בפעם אחרת ניסיתי לקפוץ מהחלון החוצה. המתורבת תפס אותי ממש דקה לפני ההמראה. לא, ציונה, תרדי משם, אני מבקש! לא, ציונה, אל תעשי את זה! לא, אתה חתיכת... כן, את צודקת. אני בהחלט חתיכת חרא, אבל אני מבטיח לך שזאת הפעם האחרונה שאני נחליץ אותך למצב כזה. מה, אתה חושב שבכלל אכפת לי ממך ומכל הבחורות המטומטמות שלך? רק רגע, אני רוצה להבין, אם הן היו אינטליגנטיות, לא היית קופצת? אז קדימה, בוא נדבר על זה למטה, על הרצפה. כן, תרדי לעם, ציונה. כן. יופי, ציונה. טובה, ציונה. לא, אני רוצה למות, אני קופצת. אני לא אתן לה. כן. קודם אני אשבור את הרגל. הוא באמת שבר לי את הרגל. חודש אני הלכתי עם גבס על הרגל, וכל אחד שאל אותי, נו, איך היה בסקי? איזה עצבים שאני תפסתי. בפעם אחרת, אמרתי בפעם אחרת, ניסיתי להרוג את עצמי בירייה. ציונה, קומקום שורק! אין לי רישיון על זה! זה שיעזרו אותי! כשאני רוצה למות, זה תמיד מאותה סיבה. הוא לא אוהב אותי יותר. הוא לא רוצה אותי יותר. הטרגדיה מגיעה לשיאה ברגע שבו אני מגלה על הרומן האחרון של בעלי. אבל ציונה, תביני, עם כל האחרות זה היה רק סקס. ואיתי אפילו סקס אין לך. אבל איתך זה משהו אחר. איתך יש לי כבוד. ציונה, אני מבין לי מה שאת אומרת. אתה יודע, אתה יכול לדחוף את הכבוד שלך. כן, במצבים כאלה אני נהיית קצת וולגרית, אבל חוסר ההתחשבות שלו כל כך משפיל אותי. אתם מבינים? האיש הזה לא עשה איתי אהבה מאז המאורעות של... תרפ"ט? קודם. אני לא מבין, מה? זה מדליק אותך? תספר על כל הדברים האינטימיים שבינינו. כל האנשים האלה, אפילו לא מכירה אותם. מעצבן אותך, אה? נכון. אולי זה קצת אידיוטי לזיין מהצד בתור מחאה, אני מודה. אבל אני מזיין מהצד בתור מחאה, ואת לא צריכה לקחת את זה באופן אישי. ואני נשבע לך, ציונה, שאיתך זה משהו אחר. את חייבת להבין, ציונה, את האישה היחידה שאני לא יכול בלעדיה. אני אוהב אותך יותר מכל האנשים בעולם. איתך אני מרגיש בטוח, כמו אמא שלי. ידעתי, אמא שלך, באמת תודה רבה. העלית אותי בדרגה. אישה נשואה זה כמו פקיד ממשלתי. עובדת 20 שנה, וכשיום אחד לא צריכים אותה, פשוט מעיפים אותה למעלה ואומרים לה שזה קידום. אבל אני
אני לא גוף חימום ישראל, אני אישה. למה אתה משפיל אותי כל הזמן? אתה עוד תראה ישראל. אתה עוד תראה שגם אני יכולה להשיג לי את הדברים שלי מתי שאני רוצה וכמה שאני רוצה. החיוך שלך לא יעזור לך ישראל. אתה עוד לא יודע אם יש לך עסק. וגם אני אארגן לי את הבית זונות הקטן שלי מול המשרד שלך. בית זונות נחמד וקומפקט. ואתה תראה אותי מהחלון של העבודה שלך מסתובבת עם שלט שכתוב עליו ציונה מחכה לכם, עדיין במבצע, לחיילים במדים, הנחה. זה מה שאני הכי אוהב אצלך, איך את מחרבנת על הרגעים הכי אמיתיים שלי והרגשות הכי כנים שלי. אני ניסיתי לפתוח את הלב, לדבר. אז למה אתה לא מדבר? דבר, מה הסיפור שלך? ולמה כל מה שאני שומעת ממך זה מיטה, מיטה, מיטה. כאילו כל מה שיש לך בראש זה ערימה של מזרונים. תעזוב את האקדח. ישראל, תעזוב את האקדח. אני נשבעת לך שאני לא יורה בעצמי היום. מילה של גבר? מילה, לא יורה בעצמי, כבר לא מתחשק לי. אני